שהוא יבין. למה? כי הוא נתפס? כי לא, כי הרצון מרחיק אותך בכלל. הרי בסוף אתה אמור לא לרצות. אתה בסוף אמור להפסיק לרצות להבין. אבל בסוף, בהתחלה, הדרך לשם היא דרך רצון. תקשיבי, בסוף אתה אמור ליהנות מהלשתות, בסדר? שתית, אתה חווה שלמות. שלמות, בקוס מים. עכשיו, זה בסוף. עכשיו, בן אדם, למי יש יותר סיכוי להגיע לזה? למי שרוצה להגיע לזה או למי שלא רוצה להגיע לזה? למי שלא רוצה להגיע לזה. לשתי אותו מידה. לשתי אותו מידה. הוא שרוצה, הוא בעצם יוצר נפרדות. נכון. כשבן אדם אומר, אני רוצה ליהנות מזה בשלמות, מה הוא בעצם משדר לעצמו לתת מודע? שזה לא מושלם. נכון. כי אם זה מושלם, למה אתה רוצה לו מזה בשלמות? ככל שאתה רוצה יותר, אתה בעצם אומר, אני יותר רחוק. כי אם אתה קרוב, למה אתה צריך לרצות יותר? מי רוצה יותר? מי שלא נמצא. זה מהפך של האמונה בדיוק. שנייה, שנייה, זה תמיד דומה. המצד שני, עכשיו, ומי שלא רוצה, אז הוא יותר קרוב למקום שהוא אומר, כן, זה כבר מושלם, למה שאני ארצה? אתה מבין? אבל שניהם תקועים, כי שניהם לא נמצאים, לא ברוצה ולא לא רוצה. אם הוא היה רוצה עד הסוף, הוא היה מקבל. אם הוא לא היה רוצה בכלל, גם קיבל. אם בן אדם מגיד, אני בשום פנים ואופן לא רוצה דבר יותר טוב ממה שיש פה. מה הוא בעצם אמר? שזה מושלם. ואם הוא אומר, אני רוצה שזה יהיה הכי מושלם בעיניי, מה כי הגיע? לא אותו נקודה. כן, אבל זה לא משהו שקח זמן. מה שבאתי להגיד, זה לשני הצדדים. אני לא רוצה כלום עכשיו, אבל זה יהיה לי טוב. עוד פעם? אני פעם, היה לי תקופות שהייתי יושב, באמת, מבין, אני לא רוצה כלום, הייתי מגיע באמת להתעלויות. אבל כשהייתי יוצא החוצה, הייתי כמפגש עם בני אדם, אז לא הייתי לא פה ולא פה. הייתי רוצה ולא רוצה, ולא יודע בדיוק איפה אני. אבל מה שלא היית, זה לא היית במקום שאתה גם רוצה, בבני אדם, וגם לא רוצה כלום. לא היית בהיפוכו. נכון, זה מה שאני אומר. אז מה פה, כאילו, איך אני כאילו יכול לקבל את ההבנה, או לשחרר, או לעשות, או לא יודע שתגיד. זאת שאלה חדשה. אבל אני רוצה, לא, אני רוצה כל כך שתבינו שמכל הצדדים, אם אתה רוצה יותר, אתה כאילו יותר רחוק. כי אתה אומר, לא, לא, זה לא טוב, זה לא טוב. אתה כאילו צריך להפסיק לרצות יותר, אתה אמור לא לרצות בכלל. בקיצור. זאת אומרת, איפה שאתה לא תהיה, אתה כאילו נמצא, אם יש אין סוף, איפה שאתה לא תהיה, יש עדיין אותו כאילו עיכוב שאתה צריך לעשות. אז אתה תקוע. אם יש ציר מספרים אינסופי, אם ציר המספרים הוא אינסופי, מי יותר קרוב לכך שיהיה לו את כל הכסף? הרי שיש לו מיליון, 100 מיליון, טריליון, מי יותר קרוב? שתיים אותו דבר. אין סוף, זה לא משנה, כמה שלא לך אתה צריך לגלל סוף. אתה צריך בסוף להסתכל על הדבר והיפוכו. אתה בסוף צריך שיהיה לך את כולם. תבין, זה לא משנה כאילו איך שלא, זה בסוף אותו רמת קושי. אז מה אני אגיד לך? אז תגיד לך, ככל שאתה מבין יותר, ככל שאתה מבין יותר, אז אתה... יתפש לך להגיע לזה. לא, לא. לא, אני רוצה... הרי מה אנחנו מנסים לעשות פה? להבין. אם אתה תבין שזה אחד, אתה תחווה שזה אחד. אבל מצד שני, להבין שזה אחד זה גם לא טוב. כבר שאתה אומר, אני מבין שזה אחד, אתה בעצם אומר, אני מבין שזה לא נפרד. תבין? יש חיסרון ויתרון בכל דבר. יכול להיות, שאם היינו נגיד נפגשים פה מה שנפגשים ושותקים, ככה יושבים שותקים, יכול להיות זה להשיג את אותו תוצאה. יכול להיות. תבין, הכל יכול להיות. יכול להיות שאם היית מסתכל על התמונה הזאת כל איזה 10 פעמים בשבוע, שעה, יכול להיות שגם היית... נו, זה כמו כל הדרכים של המדיטציות למיניהם, שכל אחד שאומר שזה... אני, מניסיון אישי שלי, זה מה שאני מכיר. תבין? אני יודע שמלא אנשים ניסו מלא דברים אחרים. אני יודע שהדבר הזה... מה היתרון של מה שאני עושה? תמיד אפשר להגיד שגם יש לי סרון. אבל מה היתרון? יש ספר שעובד. לא, לא, כן, אבל מה היתרון? היתרון הוא שבכל השיטות של המדיטציה, מה שלא תעשה מדיטציה, איך שסיימת את המדיטציה, חזרת לעולם. לא משנה איזה מדיטציה תעשה, לא משנה כמה אתה רגוע, איך שקמת מהכיסא, הלכת לדבר עם אנשים, זהו, כאילו קיבית, סיימת. אבל יש עוד משהו אחד שכן, כאילו שאני כן חוויתי אותו, לפני שבכלל שהבנתי, זה נותן לך, יש מה שנקרא, רגע, תמתין, סיפוקים. תמתין. אבל מה שיש פה, זה שברגע שסיימת את הדיון ואתה הולך לעולם, אתה לא מתנתק מזה.
כי השכל הזה הולך איתך בכל מקום שאתה נמצא, זה לא כאילו... זה מה שקורה לי עכשיו, אני הייתי בשתי שיעורים, אני אקח כל היום, אני כאילו במקרה הרבה הכי קרוב שלי. כן, כי זה נכנס לעבודה, זה לאישה. נכון, פשוט. כי באמת, שמזה אפשר לחיות... נכון, זה כל פעולה שאתה עושה, נכון. בסביבה חיצונית. הם אומרים, צריך להיות כאילו בשקט או בבונות. תקלטו את הקטע, תקלטו את הקטע, כולם מנסים לברוח מהשכל. והם מנסים, אומרים לך, תתמקד בנשימה, תתמקד בנקודה, תברח מהשכל, אבל אתה לא יכול לנצח להתמקד בנקודה. כאילו, קמת מהכיסא, עכשיו אתה מתמקד באלף נקודות. אז מה תעשה? אז אני אומרת, איך תברח מהשכל? דרך השכל תברח מהשכל. זה אני לא מכיר את השיטה הזאת, אני לא קראתי אליה בספרים. תחפש באיזה ספר כתוב את מה שאני מסביר, אני לא קראתי. בכל מקרה, דרך השכל תברח להם שכל. כי כולם... אצל כל האנשים בעולם, בכל השיטות, לפי מה שאני מכיר, היה קונטרסט. זה או שכל או אין שכל. היו יותר לשורים לזרוק את השכל, והוא לא שורים להשתמש בשכל. הם כל הזמן רבים אחד עם השני. הוא אומר, לא, אנחנו ברגש, הוא אומר לו, אנחנו בשכל. אומר לו, תמיד מתווכחים אחד עם השני. הוא אומר, צריך להפעיל את השכל, הוא אומר לך, בוא את השכל. אף אחד מהם לא מצליח בלהכלס. כי הוא שאומר להפעיל את השכל, סובל מהשכל, הוא אומר, אני רוצה קצת שקט בראש, והוא ששותק, אז כשהוא חוזר לעולם, קודם כל זה משעמם מוות. אם אתה כל המדיטציות זה משעמם אותך למוות. אני לא יודע, זה משעמם אותך, אתה לא חווה איזה... אתה בסוף אתה חווה סוג של מוות איתי. משהו כזה. חווה מוות, כן, לא, הוא צודק. אתה חווה מוות? מה טוב ולך לא מוות. אבל אתה... העולם מתפתח, תביא משהו בעולם. אתה חווה נפח. אני אומר לך, בתור חוויה אישית, ואני כאילו בדקתי את זה. זה לא שכך אני כאילו נאחז בזה. אני לפעמים, כשבא לי להרגיש טוב, נכנס לתוך עצמי, מתבונן, בלי לעשות כלום. מה שאני בא להגיד שפה, מה שאנחנו לומדים, זה שבשכל אתה יכול לחשוב על אין שכל. אתה מבין? שאתה לא צריך לברוח, להגיד אני לא מפעיל, אתה לא צריך להגיד אני לא שיפוטי, ואתה לא צריך להגיד אני כן שיפוטי. אתה יכול להיות שיפוטי בצורה לא שיפוטית. כאילו, יש כאלה שאומרים, אל תהיה שיפוטי. יש כאלה שורים, מה זאת אומרת, אל תהיה שיפוטי, תהיה שיפוטי, תבדוק. ואני אומר לך, תהיה שיפוטי, ובשיפוטיות שלך, אתה תבין שאתה צריך להיות לא שיפוטי. זה לא שיפוטי. אני רוצה להגיד שאילו מה עצמו, כאילו, אני שופט, נגיד, זה טוב וזה לא טוב, הבנתי... מה זה נקרא להיות לא שיפוטי? שאתה עכשיו הולך לסדנה, שמלמדים אותך, תהיה לא שיפוטי. מה הם לא שיפוטי? מה הם מלמדים אותך? אל תתבונן, אל תפעיל את השכל. לא, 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 לא רק זה, כן. לא רק זה, אומרים לך, אל תפעיל, אל תשפוט. אז אתה כאילו בבריחה, אתה כאילו בורח מעצמך, כי אתה כן רוצה לשפוט. לא, אבל אתה שיפוטי בלימוד שלהם, כי מלמדים אותך שמה שהם מלמדים אותך זה לא... הם גם מלמדים אותך ששיפוטי זה לא טוב. אתה כאילו שיפוטי נגד השיפוטיות. אבל אני עושה לך משהו שמשלב את הכל, זה כמו MMA, משהו, הכל, מה שאתה רוצה. אני אומר לך, מה אתה... MMA, זה אומנות לחימה שנקראת מולטי מטיריאל ארטס. אוקיי? אתה כאילו משלב את כל האומנויות לעסקה אחת. כן, כן. מה שזה אומר, שאני אומר לך, בתוך הבן אדם, תראו, קחו את המציאות, יש בה גם דברים שלא משתנים, וגם דברים שמשתנים. המציאות, ברובד מסוים, המציאות כל הזמן משתנה. האטומים כל הזמן זזים, כל הזמן... אבל לא רק ברמת האטומים, גם כל הזמן דברים משתנים. אבל מצד שני, יש בעולם שלנו מלא דברים שלא משתנים. נגיד, כדור הארץ נמצא באותו מקום כבר הרבה זמן, הגלקסיות נמצאות באותו, זה באופן יחד, כאילו יש לך דברים שמשתנים, יש לך... נגיד, החדר הזה, יש בו דברים שלא משתנים, יש דברים שמשתנים יותר. בתוך בן אדם יש את הכל. יש את השכל, יש את האין שכל, יש את הרצון לשתוק, יש את הרצון לכעוס, יש את הרצון לשמוח, את הרצון להיות בדיכאון, יש את הכעס על הדיכאון, את הכעס, יש את כל הצורות. עכשיו, וכולם תמיד מנסים לברוח למקום מסוים. ואני אומר לך, אל תברח, עכשיו אתה לא עובד לך, כי אם אתה בורח, אז אתה מדחיק את השני. זה מטוטלת, פשוט, אתה חושב את החוזה. אז מה שאני אומר, אני נותן לך משהו שתצליח להכיל את כל הצורות. שאתה יכול לכעוס ולהיות שמח מזה שאתה כועס. אתה יכול לשמוח ולהיות בדיכאון מזה שאתה שמח. למה שתהיה בדיכאון מזה שאתה שמח? כי אתה עצוב מזה שאתה לא תמיד שמח. כי אם אתה שמח, זה מה שקודם היה לך רע. אז אתה עצוב מזה שאתה שמח ושלא תמיד טוב לך. יש את כל הצורות, שכל, אין שכל, אבל איך אתה כאילו מגיע לזה? איך אתה כאילו נכנס לזה? איך אתה יכול לכעוס ואתה יכול לצנוע? אם אתה תבין את המנגנון של העולם... איך שזה עובד?
אתה תהיה תמיד כל הזמן בכל הצורות. זאת אומרת שאתה אומר שאני עכשיו היום אני אפסיק להזדעזע מכל מקרה כאילו להגיד סתם כל הרבה. אבל מה אמרתי עכשיו? אבל עכשיו אמרתי הפוך. מה אמרת? אמרת, אתה אומר שאני אפסיק להזדעזע. אני. כן, כן. לא אומר שתפסיק להזדעזע. אמרתי שגם... גם כשאני להזדעזע אני לא יהיה מזורזע. אני אומר שאתה תזדעזע יותר. מעכשיו אתה צריך להתחיל להזדעזע יותר. מה שאתה שומע? מה, אז אם אני כועס אז אני כאילו... הוציא את כל הקש שלי? אתה לא קלטת משהו. אני לא אמרתי לך אל תזדעזע או כן תזדעזע. אני רק נותן לך את האופציה שיהיה לך שני דברים בו זמנית. מה לדוגמה מזעזע אותך? לא, סתם, אני כאילו חושב כאילו... מה לדוגמה מזעזע אותך? תן דוגמה. המחשבה על הפעם עשה למחשב. מזעזע אותך. אם עכשיו היית רואה את הדבר הכי טראומטי בעולם, היית מזדעזע? לרעה, נכון? כן, בטח. אני מזדעזע מזה שיש פה כוס. הכי גרוע בעולם שקרה לי חוויה שראיתי פה כוס. למה? כי ראיתי דבר לא מושלם. תבין, תכלס, אתה בן אדם מאוד אופטימי, מאוד שמח. אתה רק אם יהיה דבר מאוד גרוע, אתה תהיה מזועזע. אני מזועזע מזה שיש פה משהו לא מושלם. תבין? זה זעזוע מאוד גדול, זה זעזוע אינסופי על כל דבר. ושתינו מרגישים את אותו חוויה מהזעזוע? לא, אני מרגיש את זה יותר ממך. אני אומר שאפילו מהכוס אני מזועזע. איך יכול להיות שיש משהו שאין בו את כל הדברים? אני מזועזע מזה שאין פה פיל. מה זאת אומרת? זה למה זה לא מושלם, למה זה לא פיל, למה זה לא זה, למה זה תמיד, זה כל דבר גרוע. אבל מצד שני, יש לי גם את ההפך שלו, כי כל דבר הוא גם מושלם. תבין? יש שני הפכים, בו זמנית. אני שואל, איך אני... רגע, רגע, רגע. את הנושא הזה הבנו? רגע. לגבי מי יותר קרוב להגיע, זה הבנו? רגע, רגע, רגע. מה? אני יכול ביחס לזה. לפי מה שאני הבנתי מהספר, אז הכל מצוי בנו ומיוצג בתוכנו. אז בכל אחד מאיתנו מיוצג גם החכם הגדול. החכם, הטיפש, מה שאתה עושה. ובהקשר לשאלה, אז לפי זה כל אחד, ברגע שהוא מגלה את הכוח הזה בתוכו, הוא גם מבין. נכון. לפי כמה שהוא מגלה. נכון. הבנו? כל אחד, ואתה לדוגמה, כל אחד, כפי כמה שהוא בתוכו מתחבר למקום שמוכן לצאת מהחשיבה הרגילה, כך הוא חווה את זה יותר. עכשיו, השאלה היא בעוצמה. אבל זה לא, אני שם דוגמה, הדברים שלי, זה לא שאני רציתי. זה בעקבות חוויות, זה כאילו נפתח לי דלתות, זה כאילו... אבל זאת עכשיו שאלה אחרת. זה לא שאני נכנסתי, ואני עכשיו אני רוצה להבין. אבל זאת שאלה אחרת. יש לך בחירה, אין לך בחירה, זאת שאלה אחרת.